שלום וברוכים הבאים לסרטון שעוסק בכתף קפואה. נמצא איתנו היום דוקטור איתן לוי, שכתב את הספר חיים ללא כאבים, כפי שאתם רואים שם, פה, שעוסק בתחום הכאבים. עכשיו, כמי שיש לו הצלחות בתחומים שונים ובין היתר בתחום הכתף הקפואה, הייתי רוצה קודם כל לספר למאזינים שלנו איזה סוגים של כתף קפואה ישנם ועל איזה סוג אנחנו מדברים ספציפית היום. יש שני סוגים עיקריים של כתף קפואה. כתף קפואה עקב דלקת בקופסית העמוקה בתוך מפרק הכתף. זו דלקת באמת בעייתית לטיפול. אנחנו מדברים היום על הכתף הקפואה, שזה רוב המקרים של כתף קפואה, עקב נעילה של שרירים באזור הכתף, שנקרא אזור החפת, ובשיטה שלנו אפשר לטפל בה בצורה יעילה מאוד. כפי שגם התוויתי בספר, יש פה בסוף אינדקס מאוד מפורט, ובאינדקס של כתף קפואה אפשר לראות ממש היכן יש צורך לטפל. או למשל, אפשר לראות פה את האזור האדום הזה של הכאב, והנקודות הצהובות הן נקודות הטריגר שגורמות לאותה נעילה ולחוסר האפשרות להזיז את המפרק בצורה טובה. יש פה את כל השרירים הרלוונטיים לכתף קפואה. ואני אספר לכם סוד. פעם הטיפול בנקודות טריגר היה כואב, או עם דיקור או עם אופציות של לחיצות מאוד כואבות. אבל בזכות דורית, כן, הכרתי מכשיר שנקרא סוניק סטים, ומכשיר אולטרסאונד טיפולי יעיל מאוד. פשוט מאוד מניחים על נקודת הטריגר, עובדים על הנקודה כמה דקות ומשחררים את הנקודה ללא כאבים, צורה יעילה. זה גם משחרר את הדלקת באזור. פשוט נפלא. מאז שאני עושה את זה, אני מקבל פידבקים מאוד טובים שהטיפול לא כואב, בניגוד לתקופה הקודמת, שהטיפולים בכל זאת היו פחות נעימים, יותר כרוכים בכאב טיפולי. ולכן יש פה פריצת דרך מבחינת האפשרות לטפל בצורה נעימה ויעילה. טוב, אנחנו שמחים ששיתפת אותנו בהצלחה שלך. למעשה, כל מה שאנחנו רוצים זה שאנשים שסובלים באמת מכאבים, במקרה הזה של היום אנחנו מדברים על כתף קפואה, אבל במגוון רחב של כאבים, היום אפשר לטפל בצורה קלה, פשוטה, אבל כן חייבים להתייעץ עם איש מקצוע. ואני בהחלט יכולה להמליץ בחום על איתן לוי, שראיתי קבלות שהרבה אנשים בשילוב גם עם הסטים סוניק וגם עם הידע שצריך על מנת לטפל במקום הנכון. ולכן אני מזמינה אנשים שלא רק לקנות את המכשיר, אלא גם להתייעץ איך לעשות עם זה נכון, אז אנחנו באמת נגיע לטיפול מיטבי ולהצלחה, וזה מה שחשוב, שיהיה לכולנו חיים בריאים וללא כאב.